תודה רבה שחזרתם אלינו. יום שישי, לפני כפחות מארבעה ימים, אירוע שכנראה, לא רק שאף אחד לא ישכח אותו, אלא יחקק בספרי היסטוריה. רב חיים קנייבסקי, זכר צדיק, קדוש לברכה, בסביבות שעה שלוש, בעצם אה, מתמודד, נאבק על חיה אפשר לקרוא לזה, מוזעקים כוחות הצלה. אחד האנשים שמגיע לשם היה ישראל אלתר. מתנדב באיחוד הצלה, ולא סתם מתנדב באיחוד הצלה, הוא סגן ראש הסניף של בני ברק, אחראי המתנדבים בבני ברק, אדם שמתלבט אם להיות תורן שבת, לא להיות תורן שבת, אבל בסופו של דבר בורא עולם מגלגל אותו להיות באירוע אולי שישפיע על כל עם ישראל לדורותיו, לנסות להציל את חייו של מרן שר התורה, אבל מה שקרה באמת שמה, ואיך התמודדו עם זה, בואו נשמע את זה ממנו. בוקר טוב ישראל, מה שלומך? בוקר טוב, תספר לי טוב. קצת. איך התחלת בכלל להיות מתנדב באיחוד הצלה? למה? זה סיפור אישי. סיפור אישי שהיה על אחד מקרובי משפחתי בדרגה הראשונה, שנקלע למצב החייאתי, לצערי, ולא כל כך ידעתי מה עושים. זאת אומרת, אתה היית לידו זמן? הייתי לידו, וביצעתי אחיה. בן כמה היית אז? הייתי אז אברך צעיר, בערך לפני 11-12 שנה. וברוך השם, אמרתי לעצמי שאם אחיה תצליח והוא יחיה, אני אקבל על עצמי להתנדב בארגון שמציל חיים, ובעיקר ללמד הורים ואנשים איך להציל חיים. וואו, אוקיי. ואז אתה בעצם... אחיה הצליחה כנראה, אם אתה... אחיה הצליחה, ברוך השם. והיום הוא חי ונושם איתנו וגדל לאט-לאט. ונכנסתי להתנדב באיחוד הצלה. עשיתי גם קורס מדריכים, ומאז אני מדריך הורים בחינה, בלי כסף, כל מי שמוכן לשמוע, כל אנשי חינוך, איך פשוט עושים אחייה וחנק בילדים, שחס וחלילה שהם לא יגיעו למצבים האלו. אבל אם מגיעים לסיטואציה כזאת, שידעו מה לעשות, שיצליחו להציל את היקרים שלהם, את הסובבים אותם, זה כל המהות שלנו בחיים. מדהים, מדהים. Uh, אני מחזיר אותך ליום שישי. יום שישי? וואו. אתה מה? אחרי פורים, אתה יודע, כולם ככה, כל אחד עסוק בשלוש, כאלה שעושים לירושלים, משפחות. Okay. Uh, פורים בכלל באיחוד הצלה בבני ברק זה מבצע שלם. Uh, ש... uh, ברור שבני הישיבות שמחים ושותים, ולפעמים גם לא יודעים מאיפה לעצור ולשתות. Okay. אז פורים, עשרות מתנדבים באיחוד הצלה, מקבלים על עצמם לשמוח עם המשפחה, אבל קצת פחות. Okay. יתרום מעצמם לצאת לרחוב, לצאת לשטח, לצאת לקריאות, גם אם זה נקרא שוכב ברחוב וגם נראה מישהו שתוי, לא תמיד המקרה הוא נכון, לפעמים מקרה רפואי קשה. Okay. וזה מורכב, היינו בפורים עם שמונה אמבולנסים ואמבולנס אחד נתן, ואופנועים ואופניים, בעיקר אופנועים ואופניים, כי בני ברק, מי שמכיר, פקוקה אי okay. אפשר okay. לזוז, yeah. אבל כל דקה זה קריאת חירום, wow. ויוצאים. ואחרי כזה פורים... הגיע יום שישי, ש... ביום שישי, יש לנור, שבת, שעף, כן, ו... וצריך משפחה. תורנות שבת, מישהו שצריך. ש... אז... יש ויקש... תמיד כונן שבת? יש תורני שבת. בקבוצת אוקיי. הצלה עובד, מחלקים את העיר על פי אזורים <אח> ועל פי שעות. אוקיי. מחלקים את האזורים לחמישה-שישה גזרות, וואו, כל גזרה מקבל כונן, וכל כונן יש לו כמה שעות, שהוא יאכל בין תורן. יש מישהו בלילה, מישהו בבוקר, מישהו בשעות התפילות. שהוא יוכל להיות מפוקס, מצד אחד להיות עם המשפחה, מצד אחד לעזור לתושבי העיר. וואו, ממש מערך צבאי שכל, שכל שבת. כל שבת מחדש, כל שבת אנשים עוזבים את השולחן השבת עם המשפחה וילדים, והולכים להציל מישהו שהם בכלל לא מכירים ובכלל לא יודעים מיהו. Okay. אבל הם עוזבים את הכל, קמים מהשינה, עוזבים את בית הכנסת, ללכת להציל ילד, ללכת להציל מבוגר, הכל כל מטרה אחת, הצלת חיים וחסד נטו. וואו. אז בדרך כלל בר... ברור שהסיפוק הוא אדיר שאתה מצליח, אבל יש גם מצבים שלא כמו מצב שלנו. כן. מה היה ביום שישי? ביום שישי הייתי ברחוב אה, עזרא פינת נחמיה. הייתי עם אמבולנס של איחוד הצלה. מי <שלא, שלא מכיר זה מאוד קרוב. קרוב, זה רחוב, בר... שתי רחובות ליד רחוב אחד ליד, הייתי עם מתנדב נוסף בשם דודי מנשה. <שלא> אה, נסענו באמבולנס, ואז הגיעה קריאה רשב"א מתקבלת. בשפה המקצועית זה אומר שמישהו מתקשר לאיחוד הצלה ושואלים אותו, איפה אתה נמצא? קודם כל, איפה אתה נמצא? קודם, קודם כל, שומעים בחצי משפט מה יש, איפה אתה נמצא. Mm -hmm. ושדרינו משם כוחות. אז הוא אמר רחוב רשב"ם. אוקיי, okay, וואו. Wow. הגענו לרחוב רשב"ם, שלא ידענו לקראת מה אנחנו הולכים, ואז אומרים, רשב"ם, קוצר נשימה. אוקיי. Okay. מתקרבים לקבוצנו רשב"ם, היינו כבר על רחוב רשב"ם, ואז קיבלנו רשב"ם 23. וואו. Wow. הגענו לבית הכנסת לדרמן, ואז אנחנו רואים במרפסת, במדרגות, עומד שם הנכד ינקי, ינקי קניאפקי מסמל, אמרו, בואו, בואו מהר. רצנו לדירה. באיזה שעה זה היה פחות או יותר? זה היה בשלוש ועשרה. שלוש ושתים עשרה. כשנכנסתי לדירה, לא חלמתי לרגע אחד שמדובר בשר התורה. הכריז אותנו לחדר שינה שלו. מי היה שם אתכם? היה שם בני משפחה. היה שם איזשהו אח מטפל. בעיקר בני משפחה היה שם את הנכד רב חיים פקינייבסקי והגענו לשם, אני רואה את רב חיים שוכב על המיטה שפניו כפני מלאך אלוקים ובבדיקה מהירה אני בודק שאין לו דופק ואין לו נשימה וואו. אני אומר, חבר'ה, הם מתחילים החייאה לקחנו אותו בידיים, הורדנו אותו על הרצפה והתחלנו פעולות החייאה למה מורידים מה... מהמיטה? כי כל החייאה שעושים, אנחנו למעשה, אנחנו מבצעים פעולות על הלב. הרי הלל לא עובד. אנחנו מנסים mm -hmm. לעשות במצב מכני, כאילו הלב עובד. וזה צריך מצע קשיח. Mm -hmm. כי ברגע שאני עושה על מיטה, על מזרון, mm -hmm. אני מעשה, מעשה את המזרון, ולא מעשה את הלב. Mm -hmm. לכן צריך למשל מצע קשיח, כמו רצפה, כמו אם זה טיילת, זה שדה, אבל מצב קשיח, ועל זה עושים את העיסויים uh -huh. של הלב. אז אתה בעצם מבצע? אחיה במרן שר התורה, שאתם תמיד, אתה יודע, תמיד, את, רק להתקרב, זה, זה קודש קודשים, עומדים בתור עד שנכנסים, ופה אתה נמצא, ובמשלם זה לחץ, זה מתח, זה כאילו, זה, לא יודע, זה רעשים מסביב, ש... אין ספק, אין ספק, כל בעל מקצוע, וכל אה, חובש, וכל איש רפואה שמגיע לכזה סיטואציה, סיטואציה קשה מאוד, אבל חייבים להפריד בין הרגש mm -hmm. לשכל. ולעבוד על פי השכל, וזה מה שעשינו. עבדנו, לא אגיד כמו רובוטים, אבל כן, כמו רובוטים, לעשות ולנסות להציל את שר התורה. Mm -hmm. אנחנו מבינים שאנחנו נמצאים בסיטואציה של כל התורה עומדת עלינו. Okay. כל העולם מסתכל עלינו. האחריות שיש כרגע על כתפינו היא אחריות ענקית. ואנחנו כבני אנוש, אנחנו כחופשים, אנחנו כאנשי מקצוע רפואה, חייבים לעשות הכל. אבל הכל כדי לנסות להחזיר אה, נש, נשימה ודופק, לנסות להחזיר אותו לחיים. Mm -hmm. איך היום מבצעים החייאה? אה, מה זה, זה כמו שפעם החייאה מפה לפה או עם זה, הם מכשירים היום? היום אין החייאה מפה לפה, mm -hmm. היום יש מכשיר שנקרא אמבו. החייאה עצמה היא מתבצעת בשני חלקים. יש את העיסויים, שאנחנו יישואים, עושים עיסויים ללב, ויש את ההנשמות שמכניסים חמצן. לתוך הפרק. כל המעשה של האחייה היא מטרה אחת, לשמור על מוח שיש דם, יזרום כל הזמן. הרי מה קורה באחייה? הלב מפסיק לעבוד, אבל המוח עדיין עובד. אם אנחנו מצליחים לשמר, שמגיע חמצן, מגיע דם מחומצן למוח, אז המוח עוד נשמר. <אז> ומה קסימום <הסיבור> אחרי זה <אז> מגיע לבית חולים, עושים ניתוח מעקפים, עושים ניתוח שסתומים, מחליפים חצי לב, היום אפשר להחליף כמעט לב שלם <אז> בן אדם, אבל המוח שלנו, הוא חייב להישאר נקי כדי שלא יהיה פגיעה מוחית. לכן למעשה עושים את היסויים, במקביל עושים את החמצן, את האמבו, שייכנס דם מחומצן לתוך הראש, תוך <אז> המוח. כמה זמן המוח יכול להחזיק מעמד, נקרא לזה? בלי החייא, עד שהוא חס וחלילה מתחיל לנזק, יש אפשר לדעת? בשפה הרפואית זה נקרא ארבע דקות. Mm -hmm. עד ארבע דקות המוח יכול להיות בלי נזק ממשי נוירולוגי. אחרי ארבע דקות מתחיל להיות נזק. לא שבמיידי נהיה נזק בלתי הפיך, אלא לאט לאט מדרדר. בגדול היום, שבע, שמונה, תשע דקות, יש נזק שבדרך כלל אפשר להתגבר עליו. ואנשים שהתחילו עיסויים עליהם, והחייאה מוצלחת עד 7-8 דקות, עוד אנשים חזרו לעצמם ועוד הולכים ומטיילים איתנו. אז תכף נחזור לסיפור של רב חיים כמובן, אבל אם אנחנו מדברים על זה כבר ויש מאזינים שרואים אותנו, שומעים אותנו, אז לא נוכל להספיק לעשות קורס החייאה, אבל סתם, חס ושלום, שלא יקרה לאף אחד מאיתנו, אבל פתאום קורה מצב כזה שמישהו מתמוטט בבית. אז מה, מה לעשות? דבר ראשון, הכי פשוט, שימו יד על הבטן. Okay. אם הבטן עולה ויורדת, קחו אוויר, הוא נושם, הוא איתנו, צריך לבדוק למה הוא נפל. זה יכול החל מהילפון או משהו אחר. אם הבטן לא עולה ויורדת... דווקא על הבטן, לא עף, לא... לא נתחיל, לא לחפש. יד על הבטן זה הכי קל, כל אחד יכול לשים בעצמו, הוא מרגיש שהוא נושם. ברגע שהבטן לא עולה ויורדת, זה אומר מצב החייאה, ומתחילים לעשות החייאה. להתקשר ל-1221, לקבל הדרכה טלפונית. איך לעשות אחייה? זאת אומרת, אפשר תוך כדי טלפון? תוך כדי המוקדן מדריך אתכם. איך עושים אחייה? במקביל יושב מוקדן לידו, ששומע את השיחה ביניכם, ומזעיג כוחות. וואו. כל זמן שהוא מדריך אתכם, אל תדאגו, יש עוד מוקדן שיושב ומזעיג את הכוחות, במקביל מעביר את הקריאה למגן דוד אדום, שיכול להגיע אמבולנס ונתן, וזה חשוב. כי הרבה אנשים שואלים אותי, למי להתקשר קודם? Mm -hmm, mm -hmm. שתי ארגונים עושים עבודות קודש, אי אפשר לזלזל באף אחד. כל החופ כל המתנדבים, כל מתנדב מכל סוג ארגון שהוא, שהוא קם, עוזב את המשפחה והולך להציל מישהו שהוא לא מכיר, צריך לנשק לו את הידיים ואת הרגליים. <אח> <אח> אבל כל הרעיון של איחוד הצלה, זה לא להחליף את מד"א, זה להביא אנשים מתוך המשפחה, מתוך הבית כנסת, מתוך הרחוב, מתוך העבודה, שנמצאים סביבך. ושיש רגע חירום להזיק אותם עד שמגיע האמבולנס, עד שמגיע הנתן, עד שמגיע לטיפול נמרץ, וביחד עושים פעולות מצילות okay. חיים. אוקיי, okay, מעולה. חוזרים לרב חיים. Okay. אתם באמצע החייאה. כמה זמן לקחה החייאה? היו רגעים שכן חזר הדופק? לא. החייאה עצמה אי, הייתה החייאה קשה. חיברנו מיד את מכשיר הדפיברלטור שהיה באמבולנס. מכשיר הדפיברלטור הוא מזהה... סוג של הפרעת קצב, mm -hmm. שנקרא VT. Okay. באחייאות יש כמה וכמה סוגים של אחיות, מה קרה ללב למעשה שהוא כשל. אחד מהסוגים זה VT. VT בשני מילים זה אומר שהלב עובד, אבל לא ב-100 אחוז, עובד ב-60 אחוז, ב-50 אחוז, okay. זה נקרא פרפור, okay. הוא עדיין עובד, אבל לא מסודר. Okay. המכשיר דפיברלטור תפקידו בדיוק הפוך, לתת שוק, לעצור את פעולות הלב. בילדי העיסויים שעושים, להחזיר את הקצב לקצב סדיר. Okay. עכשיו, כשעושים בחייאה והמכשיר נותן שוק, בשפה המקצועית לכוננים, זה אומר באוזן, יש סיכוי. Mm -hmm. יש איזשהו אות חיים, משהו מתקשר איתנו, הלב מתקשר איתנו. Mm -hmm. כשאין שוק בכלל, זה לא יפה להגיד, אבל הכוננים בראש יודעים, זה הולך למקום לא טוב. Mm -hmm. לא במאה אחוז אף mm -hmm. פעם, אבל בסבירות רפואית. זה הולך למקום לא טוב. Mm -hmm. איך מרגישים את השוק הזה? מה, זה שוק שהמכשיר מזהה או שהגוף קופט? מה, מה זה שוק? המכשיר הזה הוא מכשיר אוטומטי, mm -hmm. הוא נמצא היום בחוק בכל המקומות הציבוריים. Mm -hmm. כל אחד יכול להפעיל אותו, הוא מדבר בעברית, הוא מסביר מה לעשות. Mm -hmm. הוא בודק את החולה, הוא אומר, לא לגעת בחולה, הוא עושה אנאלייז. אנאלייז הוא בודק את החולה, ואם הוא חושב, אם המכשיר בודק שהוא צריך שוק, הוא אומר להתרחק, כי זה שוק חשמלי, זה זרם. Okay. זה קרוב ל-220 ג'וואל. Wow. זה המון זרם. Okay. והוא מרחיק את הסובבים, ואז עומדים ונותנים שוק. הזרם שהוא נותן לחולה, הוא מנסה מאפס את קצב הלב לאפס, ואז ממשיכים ביסויים, ומנסים עם זה להגביר את הקצב, יגיע קצב לב סדיר. ושאצר רב חיים אתם בעצם מחברים, היה שוק או לא היה שוק? לא. אצר רב חיים הבאנו את הדג'ברילטור מהאמבולנס, מיד חיברנו. הוא לא ימליץ על שוק. זאת אומרת, המכשיר. Uh, המכשיר לא ימליץ על שוק. עשינו עיסויים. ש... למעשה, המכשיר, כל שני דקות של עיסויים, הוא מבקש להפסיק. Mm -hmm. אני בודק, לא לגעת, זה כמה שניות שאף אחד לא אסור לגעת. הוא בודק את קצב הלב, ואז הוא ממליץ שוק או לא שוק. ש... ופה עוצר רב חיים, הוא לא ימליץ על שוק ככה. וואו. מספר פעמים. אז אתה בעצם כ... כאיש רפואה, שנמצא במקום, בעצם יודע במידה מסוימת קצת מה שאחרים לא יודעים. זאת אומרת, אתה כבר יודע שאנחנו בכיוון פחות חיובי. כל איש רפואה שנמצא ומכיר סיטואציות כאלה, כי כאל, לצערנו יוצא לנו להיות הרבה אחיות במהלך ההתנדבות שלנו, <מח> ומכירים את זה. אז אנחנו יודעים שזה הולך למקום לא טוב. לא רוצים לחשוב על זה, <מח> לא רוצים <מח> איפה זה נמצא בראש מאחורה, <מח> אבל אתה יודע לאיפה זה הולך. וזה מה שקרה שם אצל רב חיים. ואחרי שבע, שמונה דקות, ינקי, הנכד, שואל אותי, מה קורה ככה בסימון? אני אומר לו, זה נראה שזה הולך למקום לא טוב. ואנחנו ממשיכים את ההחייאה, ממשיכים את העיסויים. אז אתה מגיעים עוד כוחות? מגיעים עוד כוחות. למעשה, כשהתחלנו את ההחייאה, התחלנו אותו די לבד, וכשהגיעו כמעט שמונה כוננים, שבעה כוננים, אמרנו, חברים, בואו נעצור. אנחנו מספיק כוחות בשלטות ההחייאה בצורה מקצועית, מסודרת. כל הכוננים שמאוד רוצים לעזור, תגידו עכשיו תהילים. אוקיי, okay, וואו. Wow. ואנחנו בשטח, צריך להיות מכובד, מקצועי, וכן פעלנו שם בצורה מאוד מקצועית, מאוד מכובדת. לאחר כמה דקות הגיע אושי שמואלוביץ, שהגיע עם, עם תיק תכופות, ולאחר מספר דקות הגיע נתן. נתנו לו אדרנלין, עשו לו אינטומבציה, עשו כל מה שבן אנוש יכול לעשות בשביל להציל את גדול הדור. Mm -hmm, mm -hmm. ולצערי זה לא הלך. אחרי כמה זמן? עצמה מהלכה קרוב ל-50 דקות. וואו. אחרי 37 דקות, 40 דקות, הנכד, ינקי כנפשוטי, לאיפה זה הולך? אמרתי לו, אפשר להגיד וידוי בשמע ישראל. ואז כולם פרצו בבכי, שמע ישראל, השם עולקים, השם נתן, השם לקח. זה היה רגע מאוד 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 קשה. כי מצד אחד אני שומע למטה את עשרות בני האנשים שאומרים תהילים ובוכים, ש... מצד אני שומע מהחדר ליד את אנשים צורכים ובוכים, ש... ומצד אחד אנחנו יושבים בחדר ועושים החייאה, והפרמדיק נותן הוראה לתרופות, ועושים כמו שצריך, הקולות של אלו ואלו בקו ביחד לרקיע, והגיעו עד כיסא הכבוד. מדהים. סליחה, אני עם ההתרגשות שלי. גם לי. בשלב מסוים מבינים שזה, זהו, נגמר. בהלוויה עצמה גם הייתם? כן. היינו שם בהתייעצות הראשונית, מה לעשות? מתי עושים את ההלוויה? היה הצד לעשות לפני שבת באמת? היה כל מיני צדדים. היה צד אחד לעשות לפני שבת. וזה היה שנתיים לפני שבת. זה, אסור להגיד, זה קבורת חמור. תמיד חכם. הגמרא בסוכה אומרת, על חלק מהדברים שמגיע, שחק חס ושלום, כליה לישראל על אף בית דין שלא נספד כהלכה. אי אפשר לעשות דברים כאלה. כן. Mm -hmm. לעשות בממצאי שבת, אני יחד ינקי, שם דיברנו איתו, אמרת לו, תקשיב, אפשר לעשות בממצאי שבת, יש שתי בעיות. Mm -hmm. א', סכנת נפשות. וואו. Wow. יכול להיות מירון שתיים. חושך. הרבה אנשים, מסוכן. Mm -hmm. דבר שני, זה יכול לגרום לחילול שבת המוני. Mm -hmm. עשרות אנשי ביטחון. משטרה, שעה שלוש בצהריים בשבת, כל הרחובות יהיו בזוונות ונדלת משטרה. הם צריכים לאבטח, הם בסדר. אבל בשבת, פני ברק להתמלא, אי אפשר. עם כל הקושי, יום ראשון. ואז הגיע הבן שלו, הבן של רב חיים, הוא שמע את השיחה, ואז הוא אמר, תתנו לכם, אני זוכר שסבא נפטר, הסטייפלר נפטר בליל שבת. ואז חשבו אותה הלוואה. רב חיים פסק, עושים ביום ראשון. וואו. ואז הם קיבלו את ההחלטה, עושים ביום ראשון. ש... תוך שאנחנו מדברים, הגיע אחד מבני המשפחה, שאני לא, לא זוכר, לא מכיר את שמו, mm -hmm. והוא מספר שהוא היה שם באותו רגע של החלטה, שרב חיים אמר לעשות בממצאי שבת, והוא שאל אותו, למה בממצאי שבת? ביום ראשון. למה ביום mm -hmm. ראשון? Mm -hmm. למה לא בממצאי שבת? אז לא, זה oh, לא עוזר. הוא אמר לו, תדע לך שהחסדון איש נפטר, הסבא שלי. הוא נפטר גם ביום שישי. ואז הסטייפלר, האבא שלי אמר, נקבע אותו ביום ראשון. וואו. יש לנו פה שלושה דורות של תלמידי חכמים. מדהים. שזה הנכד שלו, שנפטרו בימי שישי ויקברו אותם ביום ראשון. כנראה זה חשבונות שמיים, אנחנו לא מבינים בדברים האלה. וואו. ובהלוויה עצמה, בזמן הקבורה, אתם הייתם שם? הלוויה עצמה זה היה מערך בפני עצמו. איחוד הצלה זה אנשים שמגיעים מתוך הקהילה, זה כוננים שקרים בתוך זה. אנחנו יודעים איפה נקודות התורפה. ידענו גם מה לעשות, נערכנו, לא רצינו לחשוב על אסון נירון, ידענו שזה לא יקרה, אבל היינו ערוכים לזה. והכנו את עצמנו שזה יקרה. זאת אומרת, הגענו שם עם קרוב ל-40 אמבולנסים, עם חמישה נתן, עם ארבעה מרפאות, עם עשרות כוננים שעמדו כמעט כל בניין, כצוותים עם ציוד רפואי. מדהים. ולא תכננו לה גרוע מכל, אבל העדו שאם יקרה משהו, אפשר לסמוך עלינו. כולני איחוד הצלה היו שם בשביל לתת מענה רפואי. וברוך, ברוך השם, בכוחו של הצדיק, של הרב, עבר בשלום. מדהים. וואו. מן הסתם, זה לא פעם ראשונה שלא שלא מצליח כביכול. אתה עושה את כל מה שאתה יכול. אני לוקח את זה כשיעור לחיים של כל אחד מאיתנו, אנחנו מאוד רוצים משהו, ולא הולך. איך ממשיכים אחרי זה להתנדב? הרי מילא אדם, זו עבודה שלו, אין לו ברירה, אבל פה אדם מתנדב, אדם עושה את זה מרצונו החופשי. איך ממשיכים הלאה? אנחנו צריכים לזכור דבר אחד. אנחנו שחקנים של שחמט. מישהו מעביד אותנו ממשבצת למשבצת. Okay. יש, הקדוש ברוך הוא דואג שכל אחד יהיה שם. יש אנשים שואלים, למה דווקא אני הייתי באסון מירון? למה דווקא אני לא הייתי? Mm -hmm. למה בדיוק זה מגיע לי? יש מישהו שמעביר אותנו ממשבצת למשבצת ודואג שנהיה במקום מסוים, בזמן מסוים. אנחנו צריכים לעשות מה שמוטל עלינו. מדהים. אנחנו צריכים לעשות כל מה שמוטל עלינו, ואנחנו שליחים. מי שאמרנו להצליח, אמרנו גם לא להצליח. אנחנו צריכים לזכור שאנחנו לא מנהלים את העולם, אנחנו בקושי מנהלים את עצמנו. צריך להגיד תודה להשם על כל צעד וצעד שהוא מלווה אותנו, שהוא שם אותנו, ולהגיד תודה על כל דבר. ולא לקחת כל דבר. למה לא הצלחתי? זה לא אתה. אתה עשית מעל ומעבר, בפעם הבאה אתה הצליח. מדהים. יישר כוח, הרב ישראל אלתר. תודה רבה רבה. שהשם יצא לדרכיכם. שלא יקראו לכם מה שנקרא. אבל... תהיה רק בשורות טובות. שיצאו שליחים טובים, בעזרת השם, בשורות טובות. יישר כוח גדול. אז יקיריי, זה השיעור שלנו להיום. א', תשרנו לכם ביומן איזושהי סדנה כזאת של ללמוד איך עושים בחייו, ואני אדבר איתכם, אנחנו נסגור ביניהם, נראה לי, כן נתן לציבור איזשהו משהו כזה, שלא נצטרך לעשות שום אבל אם נדע לפחות מה לעשות, ושתמיד נצליח. ואם לא נצליח, נדע ששוב, שלחלה שחמט. זה הקדוש ברוך הוא שעזר לנו להצליח בעבר, הוא זה שהחליט שעכשיו שנתמודד עם משהו אחר. בסופו של דבר, נבשר בשורות טובות, אישות ונוחמות לנו, לכל עם ישראל. תודה רבה, ואני ונשתמע מחר. כל טוב להתראות.